טוב, אז איך בוחרים את מכשיר הקשר המושלם? בואו נבין איך להתאים אותו בדיוק למשימה. רגע, למה בכלל צריך את זה כשיש סמארטפון? פשוט מאוד, אמינות. כשהכל קורס, הוא עובד. אוקיי, ההחלטה הראשונה לפרק היא טכנית. האם ללכת על אנלוגי או על דיגיטלי? האנלוגי זה הפתרון הקלאסי, פשוט ואמין. הדיגיטלי זה כבר שמע צלול יותר ופיצ'רים מתקדמים. השלב הבא הוא לחשוב על הסביבה, כי איפה שהמכשיר יעבוד, זה מה שקובע את התדר. אז ככה, UHF מעולה לשטח בנוי. הוא יודע לעבור דרך קירות ומכשולים בתוך העיר. לעומת זאת, VHF הוא אלוף המרחקים בשטח פתוח, פשוט מושלם לנופים פתוחים. אוקיי, אז יש לנו טכנולוגיה ותדר. עכשיו בואו נמצא את המכשיר הנכון למשימה הנכונה. מכשיר קשר מקצועי זה לכוחות ביטחון וחילוץ. מה שחשוב פה זה טווח ועמידות. ווקי-טוקי מקצועי יותר מתאים לאירועים או מסעדות. צריך שיהיה קל ופשוט לתפעול. והמכשירים המוקשחים, וואו, אלה בנויים לעבודות הכי קשות בתנאים בלתי אפשריים. טוב, אז בואו נדבר תכלס. מי באמת צריך את המכשירים האלה בשטח ביום-יום? ברור שמשטרה, כיבוי וצוותי אבטחה, בשבילם תקשורת מאובטחת זה קריטי. אבל לא רק הם, גם בהפקות אירועים, מסעדות ועסקים, זה פשוט מייעל הכל. אז לסיכום, חשוב להבין, זה הרבה יותר מסתם מכשיר אלקטרוני עם נתונים טכניים. ברגע האמת, בשעת חירום, מכשיר הקשר יכול להיות הדבר היחיד שעובד. הוא בעצם קו החיים שלנו כשהסלולרי פשוט לא מגיב. מה שמשאיר אותנו עם שאלה אחת. האם אנחנו באמת מוכנים למצב חירום?